איפה את או אתה מרגיש או מרגישה שתרמתם הכי הרבה השם? מה למדת מהמפגש עם הילדים בגן? מה זה קהילה? היא באמת לא ויתרה ויש לה סיפור מאוד משמעותי וגדול דמוקרטי. איך פעם היו מעבירים הודעות? איפה המקום הכי כיפי במושב? מה הפעילות הכי כיפית שעשיתם? עכשיו כילד בעייתי. היי, מה שלומכם? בסדר. שאלה? ממש חם. שלום. במצווה 2020. מה עושים? מה זה קהילה? קהילה זה החברה שאתה חי בה, אנשים שאתה בא איתם במגע או לא במגע. זה קבוצה. קוף, היי, למד. קהילה זה הרבה אנשים שהם כאילו באותו מקום, שהם כאילו, שהם באותו מקום הם כאילו... קהילה זה קבוצה של אנשים שבעצם חולקים משהו. במשותף שיש להם. קהילה זה קבוצה של אוכלוסייה מסוימת. זה אנשים שבנו איזושהי קבוצה שלמען אולי מטרה מסוימת. שמתאספים ופותחים קהילה. קהילה זה כזה, כמו כאילו ביחד כזה. אני חושב שקהילה זה סוג של מקבץ של אנשים. תן שם של דמות אחת שתורמת לקהילה בניר בנים. אז יש אחראי על הבריכה. שימו למשל שיש פה צרחליה. אנחנו. אילה. אילה מטלון. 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 אתה רוצה להסביר לנו מה היא עושה פתאום? היא מסדרת פה את כל העניינים. אביב הקיידן ש... כל יוראי מביא תה וכל מיני דברים חיים. איך הקהילה תורמת לך? כאילו הקהילה של המושב? לא חברויות ובכללי להכיר ולהיות עם אנשים ו... לא יודעת, תמיד כיף להיות ביחד. תראי שנייה את השאלה. הקהילה תורמת לי בכך שהיא כאילו כמו בית בשבילי. יש אנשים שתורמים בעצמם גם לקהילה והם תורמים לנו. אני חושבת שספציפית בניר בנים, אז הקהילה היא גם מאוד מחוברת, אז אנחנו קהילה גדולה וכזו משפחתית, אז היא תורמת בהרבה דברים, כי יש לך נגיד יותר ביטחון. אם לא היה קהילה, אז כאילו, אז הרבה דברים שיש לנו עכשיו לא היה. כל החגים ביחד והטקסים. אירועים, פעילויות, כל מיני דברים כאלה. בשבילי הקהילה עושה הרבה דברים וגם זה כל הקטע שאנחנו קהילה כי אנחנו תורמים אחד לשני. כי אתה עכשיו. איפה את מרגישה שתרמת הכי הרבה השנה? טוב, בוא נתן לי את ראשונה. בגן של איילה. תרמנו בגן של איילה. בגן של איילה. בגן של איילה. בגן ששיחקנו עם הילדים. בגן של חינוך מיוחד של איילה, שאימא שלי. עזרנו לילדים עם צרכים מיוחדים, והיה לנו גם ממש כיף איתם. אני חושב שבחוף. העפנו כל מיני צמחים כאילו שהורסים את החוף ואת כל השמורות טבע. תרמנו לוותיקים. ככה באנו להם כל פעם והעלינו להם חיוך על הפנים, וזה פשוט הרגשנו שזה היה הכי כיף. אני חושבת שלגמרי לוותיקים, כאילו שמה שעשינו להם, זה, אני חושבת שגם עשה להם טוב, לנו זה היה מאוד מאוד כיף. במסגרת הבני מצווה שאנחנו מביאים לוותיקים כל מיני מתנות, ואנחנו עוזרים להם אצל שמעון להביא להם משלוחים. עשינו לפני שהיה את הקורונה את הבית קפה הבן דורי, שהמון המון ותיקים מהמושב באו. ספר על מפגש משמעותי שתרם לך השנה.
משמעותי שתרם לי. עם הוותיקים נראה לי, בגלל שגם למדנו איך זה לחיות פעם ואיך זה. המפגש המשמעותי שתרם לי השנה שנפגשנו עם נורית גיא. המפגש כאילו הכי משמעותי שלפי דעתי היה עם, עם הילדים של הבני מצווה, זה היה עם, עם האימא של ארז, כן. רותי גאון. רותי גאון. וזה היה ממש מעניין, וכאילו לשמוע על דברים וההתמודדות של כל המשפחה ושל אלוהים בכל העניין. עם רותי גאון, אני חושבת דווקא שהיא איך שהיא עברה את הכל והשלימה עם כל מה שקרה. מי זה ארז גאון? איך שמעת עליו? מההורים של השכבה. אני שמעתי ארז גאון דרך הרצאה של אמא שלו שעשתה לנו פה הרצאה. אני שמעתי עליו מהפעם הראשונה במפגש הכנה, שהיה מפגש עם רותי גאון. הבנו שיש לו תסמונת מאוד נדירה. נתנו לו שנה לחיות מקסימום. הוא ילד שנולד עם איזושהי מחלת עור. שבכל הגוף שלו וגם באיברים שלו יש נקודות חן. אמא שלו אמרה שבשלב מסוים שהיא רוצה לתת לו פשוט לחיות את החיים, לא משנה כמה הוא יחיה, והיא לא מוותרת עליו. מורר השראה לדעתי. מה עשה לך המפגש עם רותי, אמא של ארז? יא, זה כל שאלה מתקשרת לשאלה השנייה. מודעות. זה עורר בי השראה, כאילו, כי זה ילד ש... הוא לא רגיל, הוא ילד מיוחד ולא ילד רגיל. הוא עדיין נחשב כילד רגיל, גם מבחינתה, גם מבחינת המשפחה. המפגש מאוד ריגש אותי, כי היא סיפרה סיפור מאוד מרגש על הבן שלה. הוא גרם לי לחשוב שיש הרבה אנשים שהם הרבה יותר חזקים, כאילו בעולם הזה, מצליחים להסתדר איתו, אפילו שזה עולם קשה. ואיך תמיד להישאר עם שמחת חיים. ויש לה סיפור מאוד משמעותי וגדול ומעורר השראה לדעתי. המפגש עם רותי גאון היה לפני שהגענו לגן של איילה, וזה נתן לי אישית הכנה מאוד טובה לפגוש ילדים שמתנהגים אולי קצת אחרת. בגן של איילה, מה מיוחד בו? גן של איילה, מה מיוחד בו? וואו. זה הילדים, זה האווירה. דבר ראשון, הכרנו ילדים מאוד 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 חמודים, מאוד. ואני חושבת שהם באמת לא מייחסים את עצמם כשונים, והם, למרות שהם קטנים, אז אני לא יודעת כמה הם מבינים את זה, אבל הם באמת עושים את מה שהם אוהבים. מה שמיוחד בו זה הילדים, שהם עם צרכים מיוחדים. שכשמגיעים לשם, אז רואים כמה הילדים מאוד אוהבים את האהבה הזאת, ושמגיעים לשם מאוד, מאוד רואים איך הם נהנים שאנחנו משחקים איתם ורוצים להיות בחברתנו. שהם לא כמו כולם, אבל הם באמת שווים, צריך להתייחס אליהם כמו כולם. גן שלו מיוחד כי לא רק שיש צרכים מיוחדים, אלא הם גם מיוחדים לפי עצמם על הילד. זה ממש כאילו כיף להיות איתם, כי זה... לא יודע, הם פוגשים ילדים שהם כאילו... לדעתי הם לא באמת הם שונים, אבל... זה ילדים כאילו שהם יותר... כל אחד יש מוגבלות אחרת, אבל כאילו הם מגובשים יחסית. שלמשל שאתה עוזר להם עם המטלות, או שאתה כאילו רואה שהם מרגישים שהם לא שונים או משהו כזה. אז אתה רואה שכיף להם. זה נכונה. מה למדת מהמפגש עם הילדים בגן? הכי הכי כיף בגן זה השמחת חיים שיש בגן. למדתי מהילדים שהם מאוד שמחים כל הזמן. למדתי ש... צריך גם לקבל את השונה. אני למדתי שהם מתנהגים כמו ילדים רגילים. הם לא שונים בשום מובן, צריך להתייחס אליהם רגיל. למדתי שגם אם יש לך מוגבלויות וגם אם אין אתם, כל בן אדם יכול להיות שווה. וגם כשיש רגעים שאחד מהם בוכה או עצוב, עדיין שאר החברים הם שמים לב, הם באים ומסמכים אותו, ואז שוב כולם צוחקים ושוב כולם שמחים. ואני חושבת שאני למדתי מהם לנסות להיות כמה שיותר שמחה. בגן, אז רק כזה... היה כל ילד שיש לו את הילד שלו מהגן, אז כל אחד יש לו את הילד. כל אחד אופי שלו, כל אחד מיוחד. למדתי שגם אם יש ילד שהוא שונה מילד רגיל בצורה אחרת, זה לא אומר על האופי שלו. כמו ילדים רגילים,
כל הילדים רגילים אוהבים הרבה תשומת לב, אוהבים שאיתם, ששחקים איתם. אף אחד לא דומה למישהו, כל אחד שונה וכל אחד רע במשהו וכל אחד טוב במשהו. אוקיי. מצוין. זהו, נגמרת. אין לי מושג. יש עוד שאלות? מה זה קהילה? היא באמת לא ויתרה ויש לה סיפור מאוד משמעותי וגדול למורה. איך פעם היו מעבירים הודעות? איפה המקום הכי כיפי במושב? מה הפעילות הכי כיפית שעשיתם יחד? עכשיו כילד בעייתי. יאללה. מה גילית על עצמך או על עצמך בתקופת הקורונה? אני גיליתי שאני ממש עצלן ושאני אוהב לאכול הרבה. גיליתי שאת אוהבת לשבת בבית ולשחק עם חברים במחשב, אקסבוקס, לא משנה. תחביבים חדשים. שקשה לי כאילו להיות בלי חברים, בלי חברה, אבל זה לא רק אם נוראי כמו שחשבתי. אוקיי, אני חייבת לשתף שבגלל שהקורונה כאילו כל היום בבית, זה הוציאו לי הרבה צדדים שאני לא חשבתי שיש לי. גיליתי שאני מאוד נהנתי מהמשפחה שלי, כי הרבה זמן לא היה לנו הרבה זמן ביחד. גיליתי שיש כזה דבר מגיפה שיכולה לפרוץ בין רגע. אבל זה לא לעצמך. אני גיליתי שאני יצירתי ושאני יודע לקפל כביסה. אני גיליתי שכיף להכין דברים במטבח. התחלתי קצת לנסות ניסויים במטבח. אז ממש בהתחלה הייתה תקופה שאני והאחיות שלי היינו עושות מלא סרטונים כאלה ממש מוזרים. ואז פתאום אחר כך חברים של דודה שלי מהעבודה באים אליי ואומרים, שירה, ראינו את הסרטונים שלך, את זאת מהסרטונים, וכאילו... איפה אמרו אותך? Hello, darkness, my old friend. אני גיליתי על עצמי שאני משתלמת נורא נורא מהר ושאני חייבת שגרה. תאורי את עורך. למי או למה הכי התגעגעת בתקופה הזאת? לשני הסבא והסבתא שלי משני הצדדים. ולסבא וסבתא ולדודים. לחברים. ולמטבחה. לחברים, חד משמעית, לכל החברים שלא פגשתי. סבתא וסבא שלי כרגע המושב, אז אליהם פחות. אבל לכל החברות שלי, וואו. התגעגעתי לריקוד. הסטודיו שלי היה סגור הרבה זמן, ולא רק יותר הרבה זמן. התגעגעתי לבית ספר, לא למורות, כאילו לא בקטרה, כאילו. שתי... לחברים. כן, לשגרה שכאילו כזה לחברים. לשיעורים שלו פה בחופרינה. כאילו לשיעורים עם דבורי שאף אחד לא מקשיב כל כך. שאולי זה שמה מוזר, אבל אני מתגעגעת לא לשמור 2 מטר ולבוא עם מסכה. ולים, לגמרי. אני רוצה כבר לחזור לטניס, לספורט. הגעתי כאילו גם לחברים, וגם כאילו לחוג, לריקוד, למסגרות בגדול, כי כל היום הייתי בבית, וכאילו, לא היה לי מה לעשות. לכדורגל, האימונים שלי הפסיקו, וגם לסבא וסבתא שגרים בתל אביב. פשוט עצם זה שאני רואה אותם מוחשית, ואני לא יכולה לגעת בהם. למידה מרחוק או למידה מקרוב? למידה מקרוב זה... זה כאילו כיתה. זה כאילו כיתה. למידה מרחוק, יותר כיף. לפי דעתי למידה מקרוב. לא, שתיהם לא. למה לא? כי זה לא כיף ללמוד. למידה מקרוב זה... זה בית ספר. לא ללמוד פשוט, לא מרחוק ולא מקרוב. בעד למידה מקרוב, גם בלמידה מרחוק זה הכל דרך מחשב, וזה הרבה תלוי באינטרנט, ואם בשיחות זה תקוע, לא תקוע,
למידה מקרוב. הלמידה הרחוק הציעה לי, מצבנה אותי, אני לא אוהבת את הלמידה מהרחוק. זה יותר כיף הלמידה מקרוב, כי זה עם החברים. אוקיי, לכל אחד יש יתרונות וחסרונות. מילים גבוהות. אם אתה כאילו רוצה ללמוד אז מילה מקרוב, בדרך כלל אתה לא לומד, אז אני למידה מרחוק. למידה מקרוב, כי למידה מקרוב אתה לומד יותר טוב מאשר אתה לומד במסך. והרבה דברים אני מעדיפה את הלמידה מרחוק, וגם הרבה דברים אני מעדיפה את הלמידה מקרוב. אם זה או זה או זה, אז מרחוק. אני מעדיף למידה מקרוב, כי למידה מרחוק זה כזה מסבך. כשאני לא מבינה, אז אי אפשר לשמוע, או שיש בעיה בזום. זונה זום, למידה מקרוב, למידה מקרוב. אם באמת היו מכריחים אותי, זה למידה מקרוב. אבל נגיד בזום, כאילו עם מצלמה קבועה במיקרופון קבוע, ואז אני הולכת לאכול וזה, אני לא, כאילו, העיקר שהמורה תראה שאני שם, אני בטוחה שעוד הרבה ילדים עושים את זה. אפשר כזה גם להשתיק את עצמך לפעמים, או לא להראות עצמך, וזה יותר אישי. אבל כאילו, אם אני באמת ארצה ללמוד משהו מתישהו, אז זה למידה מקרוב, כי למידה מרחוק אני בקושי לומד. סליחה שאני מגלה את הסודות פה, אבל אין מה לעשות. מה הדבר הכי טוב שקרה לך בקורונה? אני גיליתי כל מיני דברים לשיער שגרמו לו להתארך, אז אני כל יום מנסה מסכה אחרת, אני כבר קניתי שמן קיק, ואני חייבת להגיד שזה עושה את השיער שלי. רואי. מאוד, נכון? ערך לך. תודה. חלתי בר מצווה. האימון של קלוי, כזה. חלתי לרוץ. ומוציא מעצמך דברים שלא ידעת לפני, למרות שלי אישית זה לא היה משהו שלא ידעתי. הייתי הרבה סדרות בתקופת הקורונה. איזה סדרות ראית? או-הו-הו. חגגת בר מצווה בקורונה? כן, מבאס קצת, אבל לא כזה גרוע כמו שחשבתי. כל פעם שאני באה למפגש, אני אומרת מה שונה בי, ואני אומרת, אתם לא שמים לב שערך לי השיער? יש עצמה גילים, ואתה זה... הכי טוב זה דווקא כן המרחק. כשאני התחלתי לעשות הרבה כושר, כי אני ידעתי שאם אני לא אעשה אז אני לא אוהב כושר, אז כי התחלתי להקפיד יותר. הייתי החממה, ראיתי גליס. עד שהם אומרים לי לא חסר, אבל זה מעליב אותי. ערך. אני שגם התחלתי לעשות הרבה כושר וגם ש... אז אתה לא כזה עצלן. Oh shit! Oh shit! החלטתי שאני אעשה אימונים בבוקר כל יום. גם שירה. אני עכשיו מתחיל מחדש. אני ראיתי, אני מתחיל מחדש. ריסטארט. איזה יתרונות גילית בתקופה הזאת? על החיים במושב לעומת העיר. שבמושב כאילו אתה הרבה פחות צפוף ואתה יכול כאילו עוד ללכת בעיר, כאילו כולם, אתה לא יכול לצאת מהבית בכלל, כי אז... חצר. אני חושבת שהיתרון הוא שבעיר אתה גר בבניין, לפעמים אין מרפסת, אין לך לאן לצאת. במושב זה יותר פתוח, יש לך חצר, יש לך לאן ללכת. בניין ואין חצר ואין שדות. שהמושב הרבה יותר טוב. אוי, אתה צריך לעלות. והאמת שגם במושב אפשר קצת יותר לצאת מהגבולות הבית. בעיר זה היה עכשיו הרבה יותר מסובך להיות קשר, הרבה יותר אנשים, אוכלוסייה יותר גדולה. ויש לך ככה גם הרבה יותר סיכוי להידבק, ונגיד במושב, אז אני יכולה עוד יותר להסתובב ולהיפגש עם חברים. וגם במושב יש כאילו את השדות, וכאילו השדות בגלל שזה אוויר פתוח, אבל זה היה אפשר לצאת לשם. באים, שדות. כאילו, אמרו שאסור להיפגש עם חברים, אבל כשאתה יוצא החוצה אתה פוגש, אז זה גם כיף. אני חושבת שבעיר אני בכלל לא הייתי יכולה לצאת מהבית לשום דבר. במושב זה גם, יש רק את החברים הקרובים שלך, זה לא כל כך הרבה ילדים ואתה נפגש שאתה יכול להיפגש איתם, אבל בעיר זה משהו אחר, כי יש לך הרבה ילדים ולפעמים אתם לא גרים באותה שכונה, באותו רחוב, וזה הרבה ללכת. לא היו נותנים משם, יש הרבה יותר משטרות, הרבה כבישים, ואני חושב שהחיים במושב, לא משנה מה, החיים הרבה יותר טובים במושב לעומת עיר, ובמיוחד בתקופה הזאת. אני חושבת שדווקא זה שאנחנו במושב, זה שהמשטרה גם להעיר לנו, זה אחלה, זה היה מאוד כיף. משם יש הרבה יותר משטרות, הרבה כבישים, יש חוקים בכל הארץ, אבל בין רבנים כאילו, זה מושב שרחוק ממנו, אז לאף אחד כאילו, הקורונה עד שהיא תגיע לפה, כבר... לא יהיו חוקים. כן, לא יהיו חוקים. תורי את עורך, תורך. תורי. תקחי, אבל לא, לפי הסלגוני בלי רעש ומניע. מה הדבר הכי מוזר שיצא לך לך? לחתך. לחתך.
מוזר שיצא לך לחטא. לחטא? לחטא? אוי. מה הדבר הכי מוזר שיצא לך לחטא? לחטא. כדור כדור סל. אני דלת. את הידיעות של הבית. טלפון. כסף. כן, באתי ושמתי אלכוהול, אבל לא בצורה כזאת תמידית, כאילו. אני חושב שדברים שהבאתי מהצרכנים, זה כאילו פשוט לחטא אותם. כל פעם שהולכים לסופר, אני מרגישה כי אנחנו במבטא כזה שאנחנו על זמן. אנחנו פרוסים מגבת ענקית על הרצפה. בכללי, חייבתי בגוף. בכללי, עטיתי רק את הידיים, ולפעמים מגעתי בפנים, אז נכנס לי לעין. אז אני חושב שחיתיתי את העין. כאילו, כשאני קובעת כסף, אז אני מחטא את זה, כי הרבה אנשים מחטא רק ידיים. בשביל שאין שום דבר, לא יודע. התחלנו לשתוף פירות וירקות שבחיים. בחיים, אף אחד לא חשב לשתוף. אז כאילו, מחטאים את הידיים, שמים על זה כפפות, ואז הכפפות שמים, כאילו, מחטאים עוד פעם את הידיים, ואז כאילו שמורידים את הכפפות, זורקים את הפח, ואז שוב מחטאים את הידיים, כאילו, כל הזמן הכל כזה, מחטאים כזה כל הזמן. גם אנחנו מחטאים את הדברים בכללי שאנחנו קונים, אנחנו מחטאים אותם. את הקליפה של הבננה, באמת. מקרצים את הבננה מכל הצדדים הזה. יצא לי לחטא את הבקבוק אלכוהול ג'ל. עכשיו, קוקומט. לא אוהבת קוקומט. תומי. אני תיקח אותו. אני מבקש לפי הרשימה. אוקיי, בן. עובדה אחת שלמדת על הקורונה. זה מחנה מסוכנת, אבל הרבה מבריאים ממנו בסופו של דבר. וירוס. וירוס. זה מדבק. אתה לא הכרת אותה לפני. זה אחת שלמדת, למדתי עליה, לא הייתי צריך להכיר אותה. תבוא מה אתה לפי. זה התחיל בסין. וואו. יש שם איזה מקום, ליד איזה נמל כזה נראה לי, ששם זה התחיל כי הם אכלו איזה עטלף. אחר מעצבנת. שהקורונה מעצבנת בטירוף, כי היא תוקפת סתם אנשים. אתה לא רואה עולם, זה נורא מעצבן. חשבתי שיכולה להתפרץ וזה די מהיר בכל העולם מגפה, שהתחיל מארץ אחת. כמו מגפת שפעת החזירים. שהיא בעצם מתה ב... כאילו, מחלות רגילות מתות בקור, אבל היא מתה בחום, שזה משהו שונה. שקורונה לא שורדת בחום. הגורם הכביכול הסוכן בקורונה, זה לאו דווקא עצם זה שאתה חולה בה, אלא יותר הסכנה גם להדביק ולהדביק את מי שבאוכלוסייה בסיכון. יש בכל העולם קורונה או שזה רק בקורונה? כן, כן, בכל העולם יש קורונה. לא, כי אולי יש אי מיוחד שאין בו קורונה. נכון, אתה צודק, יש אי מיוחד שאין בו קורונה. יש? אז לך, תתוס עליו. באמת? אמיתי לגמרי. אני למדתי שהקורונה עוברת גם דרך פלוטים. מעולה. וזה תורך. לא, זה תורך. מה היית לוקח איתך לבידוד? כאילו, חייב חפץ? חפצים כאילו? מה שבא לך. לוקח את המיטה. טלפון. טלפון שלי. את הטלפון שלי, אפשר לעשות איתו הכל, מה? חברים ממשפחה. את החברים? הייתי לקחת חברה אחת או כמה. וואי, את אבא שלי, אני לא יודעת לעשות כלום לבד. נשבעת. טלוויזיה וכדור. שאל וכדור שאל. היינו לקחות את החברות פשוט, היינו לעשות פידוד ביחד. גאי, אמא סליחה, אבל... הייתי לוקח איתי אולי משחקי קופסה? טלוויזיה. זה לא שמעברים את הזמן בעיקר. משפחה, חברים, טלפון, אוכל. אוכל. הרבה אוכל. את מכירה מישהו שהיה בבידוד? אבא שלי. הוא היה בבידוד, לקח לי את החדר במשך שבועיים. הוא נראה ראשונות. היה פניי. זהו. נעננים. תודה רבה. באמת. ביי חמודות, חמודים. אה,
תודה. תודה רבה. תודה לכם. ביי בן. ביי, תודה רבה. איפה את או אתה מרגיש או מרגישה שתרמתם הכי הרבה השם? מה למדת מהמפגש עם הילדים בגן? מה זה קהילה? היא באמת לא ויתרה ויש לה סיפור מאוד משמעותי וגדול למורת. איך פעם היו מעבירים הודעות? איפה המקום הכי כיפי במושב? מה הפעילות הכי כיפית שעשיתם יחד? נחשב כילד בעייתי. איפה הזולה הכי שווה שמצאתם במושב? לשפר כל השאלות. מה הזולה הכי שווה? אני עונה ראשונה, אני אמורה לענות. והיה גם אחד בשדות, שהיה שם כזה מקלט כזה שהיה עליו הרבה ציורים. אז היה את המקלט, שמצאנו מקלט. לא, הזולה שהיינו בה יותר משבוע. אנחנו השקענו בשתי זולות במהלך שירותנו במושב נרבנים. אנחנו השקענו בזולה בתוך שיחים, כי אנחנו גאונים ובאנו שנחה שהקיש אותנו, ובזולה שהיא מין מקלט, שבה השקענו ממש טיל. והביאו מלא משחקים, ותלו את הארסל הזה. ארסל, היה לנו הכל שם. אפילו מים היה לנו שם. בשנה שעברה בחנוכה, אז כזה מצאנו כזה ממד כזה. ליד שינוי. במקלט, שהיה לנו שם ספה, נבנדה, ספסל, ספה. נכנסנו ספה למקלט. חשוב לציין שאני זה שהביא את הספה עם הסעית. חצי יום שלם שניסו להכניס לשם ספה בכל מיני פוזיציות עד שהכנסנו. מול הצרכניה? ליד שימון. הייתה, היה בכיתה ד' או ג' או ה'. באו אליי מובילים באותו יום, ואז הובילו לי את הספה לשם. כשהמובילים נסעו איתנו למזבלה להביא איתנו ספה. אלו שתיים תחתית. אחד שם ואחד כאן. את זאתי עזבנו כי רססנו עליה, ואת זאתי... עשתם עליה? מי ריסס עליה? בין לבין מצאנו כל מיני זולות, אבל כאילו זאת הזולה שהכי השקענו בה. עשינו סמיילי, עשינו סמיילי. מה, פחדתם שיתפסו אתכם? לא, לא, תפסו אותנו. חודשיים, היינו שם, נראה לי, בחופש פסח. עוד שיהיה עברנו טלוויזיה, באמת. קמנו שם הטלוויזיה, כאילו היא לא עבדה, אבל היה שם הטלוויזיה. חצינו את מגליבים. היא הטלוויזיה, אבל היא לא עובדת, כי אין לי איפה לחבר אותה. זה יופי, זה יופי. טוב, אבל הטלוויזיה הייתה שבועה. היינו באיזה חודש, כאילו כל חופש פסח, חנוכה, וכאילו יותר. יותר עבדנו שם, שהיינו שם. אבא מלא ריבים. וואי, מלא. אני לא זוכר כבר למה עזבנו אותה. אבא מלא ריבים. שווה, אבל בה השקענו. כן, בה השקענו הכי הרבה. איפה המקום הכי כיפי במושב? מתלבטת בין שני מקומות. שני מקומות. יש לי דווקא שתי מקומות. או הגן שעשועים או הבריכה. בריכה. בריכה גם. בריכה. הבריכה. בבריכה ובמגרש. הבריכה. או המגרש. או הבריכה. גנש. כי הגן שעשועים אז אנחנו עושים פה את המפגשים, כל החברים, כל שכבה. אבל מצד שני הבריכה זה מקום שממש כיף, אבל הוא פתוח רק בקיץ. יש פה גם אתה יכול לשחק כדורגל, יש פה כזה שטח, שגם אפשר לעשות ספורט, גם לשחק כדורגל. האזור הזה פה כזה, של מגרש, גן שעשועים, בריכה. לא יודע, לפי דעתי השדות כאילו. אני חושב שהמקום הכי כיף זה המקום שאתה נמצא בו עם החברים, כי אם תהיה לבד במקום, גם אם זה נחשב מקום כיף, לא יהיה לך כיף בו. אז איפה שהחברים נמצאים? שאלה שאני אהבתי, אוקיי. איזה אוכל הכי טעים להזמין באזור? אייל מיכאלי. כן, אייל מיכאלי. לא בן מוסחר. פיצה, מיכאלי. פיצה אייל מיכאלי. אייל מיכאלי. כן, חיים שמיים. או פיצה של אייל מיכאלי,
וזה גם מה שאנחנו כמעט תמיד מזמינים, פיצה. באמת שאלה מיכאלי, כי אין שום דבר באזור. בי בי בי. להגיד בורגרים. סושי. סושי. שווארמה. המורגר. עוד אז, מה שבא לי עכשיו, אם יהיה בא לי פיצה, אני אחי, יזמין פיצה, אם יהיה... אני השתדחנו, ידיים עובדת? השתדחנו. וגם קוסקוס, והפלאפל. הפלאפל של משפחת חביב. זה של ורדית. יש הרבה דברים, יש הרבה אוכל, זה טוב. אוקיי. הרבה את לוקחת. טוב. מה הכי כיף לכם לעשות יחד כשכבה? כאילו את הכי כיף לי שעשיתי. אני חושב שמפגשים זה הכי כיף. להיפגש כאילו בערב, להיפגש. פעם עושים פעם לי. בלי לאכול. כן, שאנחנו מזמינים אוכל זה הכי כיף. למה עשיתם באולינג? כי זכינו בפורים. ערב פיצה. ומפגש. נראה לי, חוץ מהמפגשים, אני די בטוחה שהיה עוד משהו הרבה שזוכרת. בגדול זה הכל, כי זה לא רק המפגשים, אנחנו כאילו, נגיד שנסענו לים ביחד, וכאילו זה היה ממש כיף, ושנסענו למסעדה, והיה כיף. כאילו אנחנו עושים הרבה דברים ביחד יחסית כך, כזה מגובשים מאוד. הלכנו לים, לים, כשהלכנו לים. נכון. היה ממש כיף. אוקיי. גם זה שניקינו את החוף, שאז גם היינו בים. כן. באמת שם, ואז הלכנו לים, שזה היה כיף. זה היה פעילות כיף. אני לא יכולתי להיכנס, כי היה לי שבר ברגל. גם הלכנו לבאולינג. גם סתם מפגשים שלנו, רואים שעשויים הם מאוד כיפים. כל שכבה הייתה צריכה לעשות הופעה כאילו, שקשורה לפה עם תחפושות וזה, ולקחנו כמובן ראשון. ובפס היה פיצה ובאולינג בחינם. תספר לי, תדבר עם חברים ואוכלת, כמו אתם, מה אתם, אין יותר טוב בזה. אני גם אוכל. חי שאלה. טוב. ספר משהו מצחיק שקרה לכם. אוי, שמלא, אני לא יודע מה לבחור. לא יודע מה לבחור, אתה לא זוכר כלום. גם. כן, בטח הבנים היה להגיד. כן. אני חושבת שכל מפגש או זה, קורה שם משהו מצחיק. משהו מצחיק. וואי, אני מנסה לחשוב. יש לי סרטונים קוראים מצחוק של כל השנה. במסיעות הפתעה של מאי, היא הייתה עם כמה חברות, והן היו אמורות להגיע הביתה. ואז אנחנו רואות את כולן הולכות מהחלון שהיה על הכביש נכנסות, ואז אנחנו שומעות את הדלת נפתחת. בכיתה ד' יום אחד שהיום גשום עם בוץ, שהייתי עם עידו. אני זוכר את זה. היה רוח, אז אף למטריה. אז הלכתי לרוץ, וזה היה צד בשלולית של בוץ. נסענו לביג, ואז בן הלך ל... היינו איך קוראים לזה? אוטובוס, מיניבוס, ואז הוא בא לנהג. אז עולות, ואז אנחנו מפוצצים את הקונפטי, והכל עפתה, וסוס החברות. ומה היא בכלל נשארה למטה להחזיק כלב? בואה, ממש מצחיק. מה היה מצחיק במדורה? עשינו הופעה, סיפרנו בדיחות בטלפון. והייתי עם אקו לבן. פתאום בשנייה אחת אני רק רואה שהזרוחים שלי פתוחים. אני דורך על הזרוח השני, אני פשוט דופק גלבה בתוך הבוץ, ופשוט כולי בוץ. ופשוט דידור מהצד צוחק עליו. ויש משהו שקרה אתמול, שבן לקח משהו בוער כזה, פשוט זה איכשהו שרף את עצמו. זה חמור, מה כל כך? זה מביך בטירוף. כולם התביישו בבן, הוא כזה, מה קורה אחי, איך קוראים לך? אכלנו, סבלנו, ישבנו, וכל אחד חיפש בדיחות מצחיקות, וכאילו, הקיצר. אנחנו מאוד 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 מגניבות, הבעיה היא שאנחנו גם יש לנו שכל, בין היתר. הבנים, אין להם שום בעיה. מה שנכון נכון. לא, אין לכם בעיה לקחת אשכרה מקל, אוקיי? שבסוף הוא בוער, ולהתחיל לעשות ככה. כאילו, מה אתם? כאילו, אתה עוד שנייה שרפת את השיער, הוא לא באמת שרף את השיער. רגע, זהו? זהו, אחרת את זה. יש פרקים? נכון. זה פרקים? כמו עשיתי לי, שסליחה על זה שהקולדים גדולים ולא צריך לדאוג שאנחנו במדורנו, באמת, מה אתה עושה? לא נורא. מה?
אין לי את השאלה? איך היה לכם? כיף. כיף. איפה את או אתה מרגיש או מרגישה שתרמתם הכי הרבה? מה למדת מהמפגש עם הילדים בגן? מה זה קהילה? היא באמת לא ויתרה ויש לה סיפור מאוד משמעותי וגדול למורה. איך פעם היו מעבירים הודעות? איפה המקום הכי כיפי ומושב? מה הפעילות הכי כיפית שעשיתם עם ילדים? עכשיו כילד בעייתי. נכנס. פידור אומר, ידע. תקשיבו, אני נותנת לכם חפצים. אתם צריכים להגיד מה זה ואיך משתמשים בזה? אז תעבירו אחד לשני. לחקור. אנחנו מגישים לכם חפץ, אתם צריכים להגיד מה אתם חושבים שהוא ומה הוא משמש. תזרקו הכל חפשי, כל מה שובר לכם בראש. אחרי זה, אתם לוקחים שאלות מהסצנה. רץ? מה זה? מה זה? זה אפשר לפתוח את זה? שעושים וידאו. נראה לי פילטר של מצלמה. קופסה? זה כאילו קופסה? לא, איך מצלמה? לא יודעת, משהו שמחברים, לא מצלמה. יש משהו בפנים, אוקיי? או סוללה? זה בטח בטריות יש בפנים. כאילו, כמו משהו שיש בו דיו, איך פותחים את הדבר הזה? לא נפתח. איך פותחים? אפשר לפתוח. איך פותחים? פותחים את זה. יש לי רעב, רגע. אופה, יוחתי, איך קצי לך? אנחנו גאונים, תשמע. לא, תהיה את זה כאילו, או שאי אפשר להחזיר? לא, זהו. יש שם מצלמה. מכניסים את זה למצלמה ואז יוצא אחד כזה. שומרים. זה למצלמה, ככה, כי אני לא זוכרת איך קוראים את זה, אבל שמים את זה למצלמה. אחרי זה שובר זיכרון. נראה לי הסרט הזה ששמים במצלמה. זה פילם. כזה פילם. אה, כזה של סרט אולי? כן. זה הזה של המצלמה הישנה, שצריך להרדיב את זה? מה, לא להרדיב. מצלמים לא עושים ככה באור. לפתח את זה באור אולטרס אדום. לפתח את זה. כמו פוטו מוריס. אנחנו לא עושים פרסומת סמויה, זה לא עובד ככה. זה יוצא כזה משחור לבן, ואז תזכיר את זה. נערה. יש לי את זה בבית. נראה לי שהמצלמה. אבל זה משהו, לא, אני לא יודעת מה זה, אבל זה משהו קשור למצלמה. או לא תולים את זה, ואז רואים כאילו את ה... באתי לומר פיקצ'ר, תמונה. יש מקומות כאלה, שתביא להם את הפילים, ואז הם מפתחים לך את התמונות. בצד. זה בעדינות. מה זה הדבר הזה? מה זה? שגית לקרקי של כלבים? זה נראה כמו כזה של מסעדה, של נגון כזה טופה. כן, במבט ראשון זה נראה כמו מפית של עולם אירועים כזה. נכון, זה באמת נראה כמו מפית. עיגולים כזה. אלבד מרחוק, אבל זה לא מרגיש מודל. יש לי דבר, אחרי שאני מצאת עם זבל. זה נייר טואלט מוזר. אני אויה, מה זה? משהו, זה צדיק גדול. פרילמה? פרילמה. זה מה של מצלמה, פרילמה? מכונת הדפסה, מכונת כתיבה. אולי דיו? דיו, זה הדיו של המכונת כתיבה. בת של מכונת כתיבה? יש שם ציור של מכונת כתיבה. יש הצדוך. בואו תראו מצלמה. בת של מכונת כתיבה. כן.
מה זה? מה זה? מה זה נייר קופי? כזה שעושים ככה ואז נשכפל איזה דף או משהו. ככה היו כותבים, זה היה כאילו, זה קוראים לזה נראה לי נייר קופי. זה כאילו את זה פה, דף פה, דף פה, ואז מציירים, ובגלל שזה דיו, אז איפה שלוחצים, ומצייר גם על הדף למטה. ואז כאילו, יש שתי דפים שכאילו ככה היו מצלמים. יש איזה כדור מודפס, שמים את זה ככה, אבל לא, זה לא שקוף בכלל. נכון, זה... שמים את זה מתחת לדף רגיל, ואז כותבים על זה, וזה אמור להעתיק את זה לדף השני. זה כאילו עושה קופי כזה. רושמים על זה, ואז זה עובר כאילו דף אחר. כן. כשכאילו כותבים את זה על דף, זה גם עובר עוד כאילו דף שני. זה אמור להיות שקוף, נייר קופי. לא, זה מעביר את הדיו שיש בתוך הנייר הזה לנייר לבן. מה שאנחנו עושים במדפסת שלוש שניות. נייר קופי. הלאה, פריט הבא. אבל למה אתם קמו את זה? מה זה? אני יודעת מה אני שמעתי. אני משחק ש... זה כמו סרגל. מה זה? זה סרגל. כאילו כמו סרגל גדול. זה קוטר של מכונה. לכוסות? אני יודעת. נו, מה זה? מחזיק כוסות. כוסות. תולים את זה על הקיר, ועושים את זה כוסות. זה קבלונה. כאילו, זה יוצא עיגולים, ואז נגיד, את רוצה לעשות עיגול, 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 כמו... לעשות עיגולים ישרים, כמו מחוגה. יוצרים את זה עיגולים? לא יודע. עיגול, עיגול, עיגול. לא ראיתם אף פעם דבר כזה? מה זה? היי, כדי להקרות כמו סבת המרוקאי. תתראה איזה אחת. ראיתם זה בועות? מה זה? בועות? בועות? לא יודעת. כן, זאת ככה כאילו, אני אטבול בסבון, אז בואו... זהו. לא. לא יודע מה זה. זה להפרסקים. ככה היו מודדים כמה זה אמור, כאילו הפרסק גדול, הפרסק בקטן יותר קטן. אני יודעת שזה, אני שמעתי שזה מודד הפרסקים, אבל אם זה לא היה, אני חשבתי... מודד הפרסקים? זה כזה שמודדים הפרסקים. אני חושבת שזה הפרסקים לעוד דברים כאלה שאפשר כפירות. אני הייתי חושבת שאם זה לא, אם זה לא המודד הפרסקים... מעבירים את זה פה, אז זה יותר גדול מזה. הוא לא נותן לי לענות. אז תעני. אה, יש פה מספרים. אנשים באים לחנות, תביא לי את הפרסק הזה. קטן מדי. סבבה, וגם אמא. אמא מספרת לי שכל פעם שהיא חוזרת לבית ספר, זה מבהיב מאוד חברות, היו יושבות והתחילות למדוד הפרסקים. אני לא הייתי עושה את זה. זה אני יודעת כי סבא שלי הקלאסית. אה? גם כזה... הפרסק בגודל כזה. שאלה האמיתית שלי, מי שתכנן את זה, מי חשב שיש הפרסק כל כך קטן? בום טרח. וואו, הרסת לנמית. וואו, אני ממש רוצה מעצמי. יש לי תלמוד. רגע. טלקארט. מה זה עידו? יש פה ציורים של אוכל. רב-קו. כאילו כמו שיש רב-קו וכל אלה. זה הסימוני, לא? כמו הסימוני. כרטיסים של ה... אולי אני שמץ. רשום בזק. רשום על זה $5. אבל יש כאילו כל מיני סוגים של כרטיסים. לא לפלאפון, אלא... מה זה כאילו כרטיסי כניסה לאן שהוא? וואו. כרטיס אשראי. צ'יפ. כמו כרטיסי אשראי זה... אה, זה לבנק? כרטיסי שאיתם אתה קולר לי? אין את זה, כרטיס אשראי, כסף שאיתם. דרך אגב, זה... אשראי נראה לי. אני יודע. מה, הייתם משלמים עם זה? עם זה היו קונים דברים. כן, זה כרטיס נגיד ל... צמח כלשהו. לא משלמים עם זה, זה כרטיסי מידע. טלקארט. קרדיט קארט. דווקא זה ליד הדואר. ככה רואה זה. אה, הסימון. טלפון ציבורי. טלפון שמול הספרייה, אז יש מין חור כזה,
שהתאילנדים מכניסים שם מטבעות כזה? היו מכניסים את זה ככה, טלפון הציבורי, מתקשרים, ואז זה פשוט היה מתנתק לך באמצע, כי נגמר לך השיחה. עולה שקל, יש לך 20 שקל. נכון. שלא רק התאילנדים היו משתמשים בזה, אז היו דוחפים כזה. ככה בטלפון ציבורי, אז אפשר להתקשר. אם נגיד אני רוצה להתקשר לבנק, אני כאילו עושה בכרטיס הזה ומתקשר לבנק? זה לא טלפון ציבורי, זה פלאפון, אלו, טלפון ציבורי. פלאפון ציבורי. שרי מלא, מי שרוצה, סחר. אני עכשיו אשאלה. מה טעית? אני אמרתי שזה מעביר לכל, כאילו נגיד את זה, זה לבנק וכרטיס אחר זה... איך משתמשים בזה? מי יודע? זה כבד. מה זה ואיך משתמשים בזה? אז זה קל, בן, מי לא יודע מה זה? אני אין מה זה, אני לא יודע מה זה. יש לי תחושה שזה טלפון. טלפון? טלפון מחוגה כזה. זה מחוגה. וזה טלפון. איך מתקשרים אבל? גרף. אנחנו יוצאים מה זה מביכים. ככה. ככה? כן, זה לא נראה לי הגיוני שזה יהיה ככה. כי זה בגלל החוט. לא, זה לא ככה, כן, גם בגלל החוט זה לא... טלפון, אין לי מושג איך שאתה אומר שאתם עושים ככה. עושים ככה לדעתי, ואז זה חוזר. רגע, עושים ככה, ואז נגיד... ככה, ואז זה עושה את המספר. אני לא רואה איזה מספר זה, אבל נגיד... זה שלוש, אתה עושה ככה, עד הסוף, ואז הספרה שלוש. סוף. אחי, זה שלוש. שלוש. זה כן. ככה עושים עם פה ואת ה-2 ואז עושים את זה כאן. לא. זה אמור כאילו להגיע לבון? לא. אתה נגיד והמספר מתחיל ב-052. כן, אז אתה מסובב ל-0, אז ל-5. אתה עושה את האצבע, שאתה אחרי 0, מגיע לצ'ופצ'יק, 05. לא, פה עם ה-0 ואז חוזר. לא יכול, זה לא נותן. זה לא עובד. איפה זה? איפה אפס? אין פה אפס. אין לי אפס. אפס. חמש. שתיים. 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 ואני יכולה לקחת שעות. אחד. והשפורפרת? פה זה לשמוע, ופה זה לדבר. ארבע. אחד. אחד. שלוש. שלוש. אנחנו רוצים לדבר איתך. אלו. אלו, אלו, עם מי מדבר? דברי. אלו, אלו. חיישן מגריב ממש, מגלה שזה יצא מהמקום ומחייג. לא שומעים. זה כמו אלה שיש בו הגן שעשועים שיש אחד כזה ואחד כזה ואז הכל עובר. כזה כמו הכל דלוקר. אתם רושמים את המספרים? למטה. תצא, תצא. איך מושכים את המספר האחרון? נשארים פה. אבל אם עכשיו זה חוזר, אז כאילו היגיון. לא הבנתי. דברי איתי. דברי. אני טקסי. לנהל את השיחה, אתם חייבים להרים את השפופות לפני שאתם מחייגים. כן. זה לא מה זה? מה זה? תראי לנו. זה זה של הטלפון. לא. סימון? אני יודע מה זה. זה הסימון. סימון? יו. זה קל, זה הטלפון. עושים את זה לטלפון וזה מתחייג. עושים את זה לטלפון. ציבורי ועבוד אפשר לדבר. אני יודע שמחסים לטלפון. גם לטלפון. ואז עד שאני אמרה לשיחה, ואת צריך להוסיף עוד הסימון. זה, ואז כאילו נגיד, סתם, זה 50 שניות של שיחה, ואחרי 50 שניות זה נופל. ואז אפשר להתקשר, לחייב, לדבר עם מישהו. במקום כסף? כן. ואני חושבת שהחור באמצע נועד כדי לחבר חוט, ואז כשרוצים, אז לא עושה את השלשל החוצה. ראיתי את זה. יש בתוכנית טלוויזיה.
ואחרי זה, אני יודעת שהיה טריק, סיפרת לנו שהיה טריק, שחזרים חוט, ואחרי זה, בשביל שזה לא ייפול, אז... שקושרים בשביל רמות, ואז זה מסתרים, ואז אפשר למשוך את זה. להכניס חוט, ואז נקרא את זה כמה. נראה לי, כי אולי קושרים שם חוט, ואז מכניסים את זה, ואז מצלים את זה. מה הקשר בין שני הדברים? מה זה? מה זה? מה הקשר בין? בורון. אנחנו הקשבנו בשיעור הכנה, לא זוכרים. כאילו זה קלטת? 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 זה סליל של המוזיקה, נכון? זה מה שאתה יכול להוציא את הסרט ולא שאתה קלטת אותו. נכון? סולדים את זה ככה. ואז יוצא פה דף. תראה, הנה, מסתכלי, זה מסתובב. זה ככה, רואים את זה פה. שמים את זה לתוך מצלמה, לא? שמים את זה בתקליטור. כמו מכונה, כן. עכשיו. שמים את זה? לא, יש לי פתח. צריך לפתוח את זה, ואז עושים מוזיקה חדשה. אז כאילו, מעבירים שיר ככה? לא מצלמים את זה. מצלמים את זה? שאיבזת למשל יכול להוציא את הסרט. תראה, צריך ככה, וככה, ולסובב פה, כדי שזה ייכנס לחזרה. משנים את זה בתוך מצלמה, ואז מצלמים, ואז לוקחים את זה ושמים את זה בתקליטור, ואז רואים את זה בטלוויזיה, את הסרטון שצילמת. מיוטיוב של פעם. לדעתי מכניסים את זה למכונה של המוזיקה הישנה, שהיא משהו כזה בערך, מכניסים את זה. הצלחתי. ואז הסליל הזה מוציא מוזיקה, אבל רוצים לשמוע שוב, אז צריך שעתיים לגלגל, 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 לגלגל. נגיד הסליל ישתחרר, תנסו להחזיר אותו. הופה, ראית? לא, לא כל כך. תתחילו שאלות. אישה? איך פעם היו מעבירים הודעות? מדליקים אש? יונה דואר? יונה דואר. יונה דואר? לא, עם יונה! ויונה דואר. כבר אני רציתי להגיד את זה. יוני, יונה, יונה. כאילו מה, פאק זה לבוא? כנראים. או יונה שופים. לא, באמת? שמים לה את זה? באמת אף על המקום ש... באמת ככה? כן. ציפורי דואר. וסבא רבא שלי, כשהוא היה בצבא, הוא היה אחראי ליונת תואר. יש לו עכשיו גם, היה לו שובח בדבר ברנר, שעדיין קיים בדבר ברנר. אז אני יודעת את זה. דואר. ומכתבים. מכתבים? אוקיי. לחבר, או שיבוא איתך למדרש. אתה הולך אליו לבית. גם בבינה, אתה צועק לו. חבר מהמושב כן, אבל חבר לא מהמושב מה עושים. למשל, יש פה בינה. פה בינה, אתה גר פה, חבר שלך גר פה, שמים חוט ככה. ואם הוא גר בעיר אחרת, במושב אחר? אז אתה צריך לנדור. יאללה. נזרוק? כן, זרקי, זרקי. מי הוא הממציא שפגשת מהשנה? אלברט איינש. וואי, לא זוכר. אז תסתכלי עליי. יוסי פינטו הוא... יוסי פינטו. יוסי פינטו. יוסי פינטו. יוסי פינטו. אני זוכר, פינטו. יוסי פינטו הוא... כן. הוא המציא את הסים. את הסים? סים קוראים? את הדיסקונקי. את הדיסקונקי. מה? משהו, פלאפון? כרטיס זיכרון. כן. כרטיס זיכרון. אני הוא המציא את הכרטיס זיכרון. השותף פרמצי של הדיסקונקי, אני חושבת. הוא המציא את הכרטיס זיכרון. הוא היה שותף להמצאת הכרטיס זיכרון. הטלפון בכל מקום, ואז כאילו... יש לך יותר רכסון. לא, מה זה זוכר? מה שאני אוהב לי טלפון? הוא המציא הרבה דברים, הוא המציא גם דברים, אני חושב גם מחוץ לארץ, כאילו, דברים שעזרו לרוב העולם. המצאה שממש חשובה לעולם שלנו. רגע, מה ההבדל בין כרטיס זיכרון לסים? סים זה של הוואטסאפ ובשביל להתקשר, וכרטיס זיכרון זה בשביל לזכור. מה הוא האיבר הכי חשוב בגוף שלך? שלי ספציפית או של כולם? הוא, הוא
לב. וגם הלב. לב. הראש. מוח. אני חושבת שמוח. מוח. ראש. מוח. למוח. אפשר לחיות בלי מוח, אפשר לזוז. כאילו אי אפשר להגיד מה הבא הכי חשוב, כי אין אחד שהוא הכי חשוב. כן. לא, המוח, אני לא הולך המוח. זאת אומרת, זה מטורטמים היינו בלי המוח. בלי המוח אי אפשר תפקד. גם בלי הלב אבל. כאילו אי אפשר... אי אפשר תפקד בלי הגוף שלך. גם המוח וגם הלב, אם לא לך לב, אז אחד. אם לא לך מוח, אז אחד. אני אומר לשון, כדי לטעום את האוכל, כדי טעם. כי הוא לא אוכל חשוב. פי. אז נפניחו, אני חושבת. היד, כאילו, הכפיית כזה יכולה להיות יותר. נראה לי עיניים. שלי זה הפה, אני מדברת המון המון. ואם לא יכולתי לראות, אני חושבת שהיה לי מאוד מאוד קשה, ועוד שאני רוקדת, ולא לראות כשאני רוקדת, אז אי אפשר. אני או אתה, אמת? כמה שעות אתה מדבר בטלפון? אני לא... מדבר או כאילו... מדבר. כמה שעות אתה מדבר בטלפון? אני בקושי מדבר בטלפון, אני הרבה בטלפון, אני בקושי מדבר בטלפון. אני לא מדבר כזה הרבה בטלפון, כאילו, קשה ממש לזה. אני לא מדבר הרבה בכלל. הרבה. המקסימום בזמן האחרון זה 3 דקות. אני גם... 10 דקות. בתקופת הקורונה... אני מדברת הרבה יותר מבתקופה אחרת, כי אני לא נפגשתי איתם. יש להגיד ילדים שמדבר איתם שעתיים בטלפון. סתם עוברים את הזמן. כן, סתם מדברים. הרבה. תלוי. תלוי מי? תלוי, כי נגיד אם עכשיו חול עם הבסטי, זה יכול להיות שעתיים, אבל כאילו סתם כזה. זה תלוי בחברה שאני מתקשרת אליה. אם אני נגיד בחברה שאוהבת לדבר כשאנחנו בכללי כזה, אז זה לוקח הרבה זמן. כאילו חברות וואי, פעם היה לי שיחת עם סבא שלי, שזה היה איזה שעתיים. שם חייגים, יש מזוי חייגו אליי 4 פעמים ביום. יש מזוי חייגו אליי 2 פעמים. אני לא כל כך מתקשרת חוץ מעם אהבה. יותר מתקשרים אליי ממש קצת, אני מדבר יותר בטלפון. הסיבות האחרות שאני מדבר בטלפון, אני אף פעם לא מתקשר, אוקיי? לא שמתקשרים אליי, כי אני אף פעם לא מתקשר לאף אחד, אין לי מה. אני מדברת עם חברה, אז... יכול להגיע לחצי שעה. השיא שלי זה 3 שעות דיברתי עם חברה. אני לא רוצה לדבר בטלפון, כי כשאני מדברת בטלפון, כשאני מדברת, כאילו על משהו חשוב, אני חייבת ללכת הרבה, אז גם עכשיו אני אצטרך ככה עם הרגלי. אז אני צריכה ללכת, אז... וואי, תוך כדי זום, אני פשוט יצאת ממש הרבה. אני דווקא מסנן הרבה פעמים. אם נגיד אני משחק עם חברים, אז אני מדבר הרבה, ואני גם מדבר כי בדרך האקסבוקס, אבל אם נגיד הם לא יכולים לדבר, אז אני מדבר כמה שעות, כי אנחנו משחקים. אם זה כאילו שיחה ככה זה 10 דקות, אבל נגיד אני משחק עם מישהו באקסבוקס, אז כאילו כזה על רמקול, אז אנחנו מדברים כאילו מאוד שאנחנו משחקים. שזה יכול כאילו להגיע עד כמה שאנחנו משחקים. שזה דבר הרבה. הקטע שאתה הבן אדם היחיד שאומר לחייג. אז מה יגידו לטלפן? להתקשר. טוב, תוציא. זה החלק הרביעי האחרון. איזה פסה שנגמר. מה האפליקציה האהובה לך? תענה בשבילי, סתם. רק אחת. אתה בטח טיק טוק מוני. אני לא יודעת מה אהובה עליי. אני כאילו... היא לא אהובה. רגע, אתה אמורה לענות ראשונה. או אינסטגרם או טיק טוק. אינסטגרם ויוטיוב. נראה לי אינסטגרם. או, זה אינסטגרם. אינסטגרם. אינסטגרם ווואטסאפ. וואטסאפ. זה וואטסאפ. נראה לי שוואטסאפ. וואטסאפ. אני הרבה בטיקטוק נגיד, ובוואטסאפ, ובאינסטגרם. עליי החנות פליי, בגלל שאני יכולה לראות משחקים ווואלה, יש לי מה לעשות. זה יוטיוב. פייסבוק. כמה פשוטה אני משתמשת בעלי בטיקטוק, אבל אני גם אוהבת אינסטגרם. וגם וואטסאפ, וואטסאפ זה הכרחי. אני כל האינסטגרם, סנאפצ'אט, טיקטוק, אין לי טיקטוק, אין לי סנאפצ'אט, יש לי רק אינסטגרם, אני לא אוהבת אינסטגרם. הטלפון, האפליקציה הכי אהובה עליי. טלפון. זה אפליקציה אחת גדולה, לא? ווואטסאפ זה פשוט כדי לתקשר עם אנשים בהודעות כשאי אפשר להתקשר. זהו, יש עוד? לא. נורדנו! נהיה גמר? לא, אבל בא לחיינו... אתם חייבים להמליך את האור הזה, זה כואב בעיניים. נכון, אני נורא שלא. זהו? כן. וואו. איך היה אחי? מה זה זיימנו? טוב. לא, נגמר. אני. את רוצה לראות? נגמר השאלה? כן.
זהו? היה לכם. זהו, הם מותקים. טלגראס. אחלה. אני עוזבת את המושב.